שלום שוב, אחים ואחיות. אנחנו הגענו לשבוע הגדול, וביום ראשון זה יום ראשון של הלולבים. בעצם ביום ראשון של הלולבים אנחנו שומעים שני מקראות שונים מספר הבשורה. המקרא הראשון מספר הבשורה שאנחנו נשמע בתחילת המיסה, אנחנו נלמד ביחד היום. וזה המקרא שמתאר את כניסתו של ישוע לירושלים. זה האירוע הגדול של יום ראשון של הלולבים. אבל יותר מאוחר במהלך המיסה אנחנו נשמע כבר בפעם הראשונה בשבוע הגדול את הקריאה של כל התיאור של האירועים האחרונים בחייו של ישוע, הייסורים שלו, המוות שלו והקבורה. כמובן שני הדברים האלה קשורים יחד, מכיוון שביום ראשון אנחנו מברכים את ישוע בבואו לירושלים, בכניסתו לעיר הקודש. אבל ימים ספורים לאחר מכן, אותם המונים שקיבלו את פניו, יהיו צופים במותו. ובכן, זה שנכנס בהוד והדר כמלך לירושלים יצלב ביום שישי הגדול, אבל גם אז הוא יצלב כמלך מקוטר בקוצים, יושב על כיסא רם ונישא, והוא הצלב. בואו נתמקד בסרטון הזה על הקטע מספר הבשורה על פי לוקס שמתאר את כניסתו של ישוע לעיר הקודש, לירושלים. אבל ראשית כל אני רוצה לשאול את השאלה, למה אנחנו בקהילותינו קוראים ליום ראשון הזה יום ראשון של הלולבים, ולא יום ראשון של הדקלים, כפי שנהוג בקהילות ברחבי העולם. וכאן נדמה לי המייסדים שלנו, שכינו את יום ראשון הזה יום ראשון של הלולבים, הבינו היטב שהאירוע הזה, כניסתו של ישוע לירושלים, קשור באופן מאוד מאוד חזק עם חג הסוכות. חג הסוכות זה בעצם בספרי התנ"ך חג האסכטולוגי, חג של אחרית הימים, חג של בוא המלך. ובכן הבינו היטב שכאן, למרות שהחג הזה נחוג בקרבת פסח, בעצם כן קשור גם לנושא של חג הסוכות. עכשיו בואו נקרא את הקטע שאנחנו נשמע. קריאה מספר הבשורה על פי לוקס. לאחר שאמר את הדברים האלה הלך הלאה בדרכו לעלות לירושלים. כאשר התקרב אל בית פגי ובית עניה, אל ההר הנקרא הר הזיתים, שלח שניים מתלמידיו באומרו, לכו אל הכבר אשר ממול, כשתיכנסו לתוכו תמצאו עיר קשור אשר לא ישב עליו אדם מעולם. התירו אותו והביאוהו, ואם מישהו ישאל אתכם למה אתם מתירים אותו, כה תאמרו לו, מפני שהאדון זקוק לו. השלוחים הלכו מצאו כפי שאמר להם. כשהתירו את העיר, שאלו אותם בעלי העיר, למה אתם מתירים את העיר? השיבו, מפני שהאדון זקוק לו. הם הביאו אותו אל ישוע, ולאחר ששמו את בגדיהם על העיר, הרכיבו עליו את ישוע. כאשר המשיך בדרכו, פרסו אנשים את בגדיהם על הדרך. הוא התקרב אל מורד הר הזיתים, וכל קהל התלמידים החל לשבח את אלוהים בשמחה ובקול גדול על כל הנפלאות אשר ראו, באומרם ברוך הבא בשם אדוני, שלום בשמיים וכבוד במרומים.
כמה מן הפרושים שהיו בקרב ההמון אמרו אליו, מורי, גער בתלמידיך. השיב ואמר, אומר אני לכם, אם אלה ישתקו, האבנים תזעקנה. ובכן, התיאור הדרמטי הזה בא בספר הבשורה על פי מרקוס. כן, אנחנו זוכרים שאנחנו בספר הבשורה על פי לוקאס, סליחה, זה ספר הבשורה על פי לוקאס. אנחנו בספר הבשורה על פי לוקאס, וכדאי שוב לזכור שלוקאס כותב בסדר מופתי את הסיפור של ישוע, מחלק את הסיפור לחלקים, ובכן נזכור שבתחילת שליחותו של ישוע היה בגליל. שם החלק הראשון, חלק שמתמקד בניסים ונפלאות העונים על השאלה מיהו ישוע. ואז בא משהו מיוחד בספר הבשורה על פי לוקאס, חלק מאוד מאוד ארוך מסוף פרק ט' עד פרק י"ט, אמצע פרק י"ט, התיאור של ההליכה בדרך. ישוע שם את פניו לירושלים, ושם הוא הולך בדרך מלווה בתלמידיו. החלק הזה מתמקד במשלים של ישוע, העונים על השאלה מיהו תלמיד, מיהו ההולך בעקבות ישוע. ואז עם מה שקראנו כעת, אנחנו מתחילים את התיאור של שליחותו של ישוע בירושלים. מאמצע פרק י"ט עד סוף פרק כ"א, ישוע מתואר בשליחותו בירושלים, מלמד, וכאן הוא הרבה מדבר על אחרית הימים, לא כל כך ניסים ונפלאות, פה ושם משל, אבל לא העיקר המשלים, אלא כאן העיקר הוא תורת אחרית הימים, והתורה הזאת עונה על השאלה הנוקבת בחלק הזה, לאן אנחנו הולכים? בעקבות ישוע אנחנו צועדים בירושלים, לאן פנינו? ובכן, בואו נסתכל יותר לעומק במה שקראנו עכשיו. ראשית כל אנחנו שמים לב שיש תיאור מקום, כן, כאשר התקרב אל בית פגי ובית עניה, אל ההר הנקרא הר הזיתים. ואני רוצה להתמקד באזכור של הר הזיתים, מקום מאוד מאוד חשוב בתולדות הישועה, מקום שמופיע שוב ושוב בספרי התנ"ך. ראשית כל, אנחנו חוזרים לכל העניין של אסכטולוגיה, תורת אחרית הימים. המקום הזה קשור למה שיקרה כאשר יבוא המלך, יבוא האדון באחרית הימים. ספרי התרי עשר, 12 הנביאים שהשאירו לנו ספרים קצרים, הממוקמים אצלנו בקנון הנוצרי בסוף הברית הישנה, מתמקדים במקום הזה, במיוחד בספר זכריה בפרק י"ד, פרק אסכטולוגי למופת. שם בפרק י"ד פסוק 4 מוזכר הר הזיתים, ובעצם ההר שנפקע כהכנה לכל מה שיתרחש באחרית הימים. ובכן, ההר נותן לנו כבר את הטעם של השינוי הזה, הממוקד על מה שקורה בסוף הדרך. ובכן, אנחנו גם זוכרים הר הזיתים מהקשר אחר, ומעניין מאוד, ההקשר של המלך דוד. המלך דוד בספר שמואל ב' חי סדרה של קטסטרופות קשורות לבניו, ואחד הבנים, הבן שמאוד אהב אבשלום, מרד נגד אביו, ובבורחו מפני אבשלום דוד עולה את הר הזיתים, עוזב מאחריו את ירושלים, נוטש את עיר הקודש מפחד מהבן שבא להחליף אותו בשלטון,
ובעלותו את הר הזיתים מקללים את דוד. אלה תיאורים קשים מאוד של דוד הבורח על נפשו. כל כך מעניין כאן שבן דוד, ישוע, בן דוד, המשיח, המלך, יורד את ההר ומברכים אותו בבואו, משבחים ומהללים. ממש ההפך ממה שקרה לדוד, על אף שכמובן שוב אנחנו זוכרים שתוך כמה ימים גם ישוע יהפוך לנושא של בוז כאשר יצלבו אותו. דבר אחרון לגבי התיאור של המקום הר הזיתים, אנחנו כאן פותחים סוגריים. ישוע יורד את ההר כדי להיכנס אל עיר הקודש, הר הזיתים. נזכור שבתיאורו של לוקאס, וזה בסוף ספר הבשורה על פי לוקאס ותחילת ספר מעשה השליחים, הכרך השני שכתב לוקאס, יהיה עוד תיאור של ישוע על הר הזיתים, אבל הפעם זה יהיה על פסגת הר הזיתים, מאיפה שישוע עולה השמיימה. שוב מלווה בתלמידיו, הוא עולה השמיימה, משאיר את תלמידיו בעולם, והם עכשיו צריכים איכשהו לייצג אותו. הוא הנעדר שעלה השמיימה, הדברים שדיבר, המעשים שעשה, עכשיו יהיו דבריהם ומעשיהם של השליחים שהוא השאיר בעולם. נמשיך בתיאור שקראנו. כאשר הם מגיעים לשם, ישוע שלח 2 מתלמידיו באומרו, לכו אל הכפר אשר ממול. שלח 2 תלמידים כדי להכין את ביאתו בתוך ירושלים. אולי גם נזכור ואף נשמע את זה בספר הבשורה שמתאר את האירועים האחרונים של חייו של ישוע, שבספר הבשורה על פי לוקאס ישוע גם שולח 2 תלמידים להכין את הפסח. שוב ההקבלה הזאת הספרותית, כאן שולח 2 תלמידים להכין את כניסתו לירושלים, ולאחר כמה ימים הוא ישלח 2 תלמידים להכין את הפסח, כדי שישוע יוכל לקיים את כל מה שכתוב עליו. מה שמעניין כמובן, זה שישוע נותן הוראות מאוד מפורשות. הם צריכים להיכנס לכפר, הם ימצאו שם עיר קשור, עיר סוג של חמור, ומאוד חשוב, עיר שלא ישב עליו אדם מעולם. הם צריכים להתיר את העיר ולהביא אותו אל ישוע, ולהסביר לבעלי העיר שהאדון זקוק לו. כל מה שישוע אומר מתקיים כאשר אכן הם נכנסים לכפר. הדגש הוא על ישוע, שלא רק מוכן לכל, אלא גם מנבא. ישוע אינו רק מלך, אלא גם נביא. וכאשר התלמידים מגיעים אל הכפר, הם עושים את בדיוק מה שישוע ציווה עליהם לעשות. עכשיו, העיר כמובן גורם לנו לחזור לספר זכריה, מכיוון ששם בפרק ט' יש פסוק שמתאר את המלך שבא, המלך העתידי שאמור לבוא בספר זכריה, ישב על עיר בכנסו אל השירות. בואו נשמע את הפסוק הזה שלוקאס אינו מצטט, אבל ניתן למצוא את הציטוט בספרי בשורה אחרים, כגון מרקוס ומתי. כך כתוב בספר זכריה, פרק ט', גילי מאוד בת ציון, הרי בת ירושלים,
הנה מלכך יבוא לך, צדיק ונושע הוא, אני ורוכב על חמור ועל עיר בין אתונות. כמובן, אנחנו מבינים שכאן יש פסוק שמתקיים בחייו של ישוע, אבל כאשר זכריה כותב את הפסוק הזה, הוא כותב את הפסוק בעידן של שיבת ציון, במאה השישית או החמישית לפני הספירה. בעצם באותם הזמנים אין מלך, העם שב מהגלות, מתארים את התקופה הזאת כשיבת ציון. זכריה זוכר את המלכים, כי הם רכבו על חמור בכניסתם לתפקיד. למשל התיאור של שלמה שרוכב על החמור של דוד אביו. מה שמעניין זה שבדיוק אותו הפועל שמשתמשים בו כאן, כמובן מדובר על הפועל בשפה היוונית שמתואר כאן או כשמתורגם כאן כהם הרכיבו את ישוע על העיר, משתמשים בפועל הזה פעמיים בספר מלכים ב', ובעצם לתאר מלכים שמביאים אותם כאשר כבר מתו. שני המלכים הם אחזיהו ויאשיהו, מביאים את הגופות שלהם אחרי שמתו. אולי גם כאן הקשר הוא חשוב, כי על אף שישוע הוא חי, נכנס לירושלים חי, הוא נכנס לירושלים על גבי החמור, על מנת למות על הצלב. שוב הקשר הזה ההדוק בין מה שקורה בפרשה הזאת של כניסתו של ישוע לירושלים, עם מה שיבוא לאחר מכן בצליבתו, במותו על הצלב. העיר מתואר כאף פעם איש לא ישב עליו, כך כתוב העיר קשור אשר לא ישב עליו אדם מעולם. מעניין, פעם היה לי תלמיד בשיעורים שלי כאשר אני מלמד את ספרי הבשורה, והוא העיר הערה שאף פעם לא חשבתי עליה. הוא אמר שמי שמכיר את החמורים יודעים שחמור שאף פעם לא ישב עליו איש לא יקבל שמישהו ישב עליו. ואולי שוב, כפי שאנחנו רואים את זה די הרבה בספרי הבשורה, ישוע מראה את עצמו כאן כאדון הטבע. מין נס כזה שהביאו את העיר ואז הרכיבו את ישוע, והוא לא הפיל את ישוע. ישוע יושב על העיר, אבל הם שמים את הבגדים שלהם על העיר. אולי שוב רמז שישוע אכן מלך. הוא יושב על כס רם ונישא, הפעם העיר, ועל הבגדים של תלמידיו שמו את בגדיהם כסימן של הכרה במרותו. ואז הם צוהלים ושרים, הם הולכים וכך קוראים בקול גדול של שמחה, מתארים את הנפלאות אשר ראו, ומצטטים את מזמור קי"ח, ברוך הבא בשם אדוני. ולוקס מוסיף בדבריהם, שלום בשמיים וכבוד במרומים. כמובן החלק הראשון מזמור קי"ח, מזמור של שלושת הרגלים כאשר נכנסים לירושלים, העליות לרגל בחגים של פסח ושבועות וסוכות, ובכן כאן גם צהלה ושמחה שבא המלך. אבל המילים הנוספות שלום בשמיים וכבוד במרומים מזכירים לנו את המלאכים שקיבלו את ישוע כאשר נולד. בפרק ב' של ספר הבשורה על פי
לוקאס מתוארת הלידה של ישוע בבית לחם, ואז מיד אחרי תיאור הלידה המצלמה עוברת לרועים שרואים את הצאן שלהם בשדות בית לחם, והם שומעים את המלאכים ששרים מילים מאוד דומות לאלה, שלום וכבוד, כבוד לאלוהים במרומים, ושלום עלי האדמות, כי המלך נולד. וכאן התלמידים שרים באותן המילים כאשר ישוע נכנס אל עיר הקודש, שהיא כמובן עיר דוד, עיר המלוכה. אבל לקראת הסוף של הקטע שיש לנו, כמה מן הפרושים שהיו בקרב ההמון אמרו אליו, התלוננו אליו, מורה, גער בתלמידיך. למה הם אמרו את זה? כמובן אפשר לחשוב שאולי הם לא מסכימים בהכרה הזאת בישוע כמלך, אבל ייתכן גם שהם מפחדים על עתידו של ישוע, על גורלו. ההכרה הזאת במלכותו יכולה להביא הרבה בעיות פוליטיות ואף איום על חייו של ישוע. אבל ישוע משיב להם ברוגע, אומר אני לכם, אם אלה ישתיקו, האבנים תזעקנה. ישוע במילים אלה מסביר גם לנו היום שעלינו לשמוח, עלינו לשיר שירי שבח, כאשר נכנס ישוע לירושלים. המלך בא אל עירו, בן דוד נכנס אל עיר הקודש, ועלינו גם לשמוח. מזכיר לנו שכל פעם שאנחנו הולכים לסעודת האדון, אנחנו בעצם מקבלים את הכהן שמייצג את ישוע בברכה על הלחם ועל היין, מקבלים אותו בשמחה ובשיר. כן, כאן יש הקבלה. על אף שרק פעם בשנה אנחנו מנציחים את כניסתו של ישוע אל ירושלים, כמה ימים לפני שנזכיר בייסוריו, במותו, בקבורתו ובתחייתו מן המתים, אנחנו כל פעם שהולכים לכנסייה, ובמיוחד בימי ראשון, שרים כדי לקבל את הכהן שנכנס. ואולי נזכור כל פעם שגם זה זיכרון לישוע שנכנס לעירו. נכנס לעירו גם לתת את גופו ואת דמו, מזון לנו, צידה לדרך, כאשר אנחנו צועדים מאחוריו, בעקבותיו. אחים ואחיות, אני מאחל לכולכם שבוע גדול מבורך, שבוע גדול של תפילה יתרה, של צום, של בקשת החסד להתלוות לישוע בכניסתו לכבודו. ואני מאוד מקווה שאנחנו נתראה בחג הפסחא כדי לשמוח יחד בתחייתו מן המתים. יום ראשון מבורך, חג הלולבים שמח, ונתראה בקרוב.